אני לא מכיר כל כך את הממשלה למעלה, אנחנו בקשר יותר עם העירייה פה, עם ראש העיר, עם השרים שלו. היינו גם אצל ראש הממשלה, הבלגי, היה מאוד נחמד איתנו, ישב ודיבר איתנו הרבה זמן, אבל אין לנו כל כך קשר אישי איתם. אנחנו עושים נגיד הדלקת נרות חנוכה, אז באים כמה מהשרים של הממשלה, אבל אין לנו קשר אישי שאני לא מכיר אותם כל כך. הקשר היותר אישי זה עם העירייה פה. When we last met, you said that they are participating in your events. Mm-hmm, mm-hmm. And can you just tell us something more about that? הם מאוד באים אלינו לבקר, גם אנחנו באים אליהם. עכשיו לפורים הבאנו לכולם משלוחי מנות, הם מאוד שמחו. יש לנו בקמפ שסיפרתי לך, יש לנו יותר מ-1,000 ילדים תמיד באים לבקר. מאוד מתרגשים כל פעם מחדש על החיות וההתלהבות שיש בקמפ. הם אומרים, אנחנו הולכים לבקר בקמפים אחרים, זה קמפים הכי קטנים. פה אצלנו זה הקמפ הכי גדול בכל בלגיה, אולי אפילו בכל אי אירופה. אז הם מאוד באים לבקר. הם בפורים הם באו לבקר פה. כל כמה זמן יש לנו איתם מאוד קשר שהם באים לבקר, גם אנחנו הולכים אליהם. יש כאן מוזיאון גדול מאוד של המס, אז הם עשו הרבה דברים על היהדות, אז אנחנו מאוד עזרנו להם, אפילו בפתיחה הם הזמינו אותי לבוא לעשות את הפתיחה של המוזיאון, זה מוזיאון מאוד יפה, מאוד עשיר, שמחליפים כל הזמן דברים.